הנה בלקי. מי זה? מי זה? מי פלפוש? איתי פלפוש. הכלבים שלי יוצאים לטיול לבד. אחד לוקח את השני. בלק, בוא תיקח את אלפא. קח. יאללה, לכו לטייל. כל הכבוד. הנה הוא מושך אותה. הנה הוא מושך את אלפא. נו, לכו לטייל. לכו, יא עצלנים. אתם אחרי מקלחת. הנה, הם בכל זאת באים. איפה את? פלפוש? מה פלפוש? למה את לא הולכת לטייל? הנה, הוא בא לקחת אותך. איזה חמוד, איך הוא מתחשב. איך הוא מתחשב, הוא לוקח את אחותו, את בת זוגתו לטיול. הנה, הוא מכריח אותה לצאת לטייל. איזה חמודים. אתם רואים, אני לא צריכה להוציא את הכלבים שלי לטיול. הם מוציאים את עצמם לבד. בלק? בלקי? פלפוש? איתי פלפוש. לך לטייל, לך. הנה עוד הפעם הוא מושך אותה. הוא מכריח אותה לצאת. הם משחקים. ראיתם? זה אילוף. ככה מאלפים כלב בשביל לצאת לטייל לבד. הוא לא רוצה לחזור, הוא רוצה ללכת לטייל, אלפא. לכי איתו לטייל. בלק, איפה אתם? הנה. הוא עדיין לא מוותר, והקיר הזה מפריע לי לצלם. לכי לטייל, בן זוגך מוציא אותך לירח דבש. עברתם למקום הנכון. אלפא? בלק, בואו! בוא בלק! איזה מחונכים, איזה מחונכים! בוא בלק, בוא! אחד פה, אחד פה. וגם איש מצטרף לתמונה. תמיד יש מישהו שמצטרף.